הסטורי טיים מהפעמים שאני וחברה שלי ראינו כלב משוטט לבד ברחוב. הכל התחיל מזה שאני וחברה שלי חזרנו לבריכה וראינו מחוץ לבית שמישהו כלב משוטט. שאלנו אנשים ברחוב אם זה הכלב שלהם, והם ענו לנו לא. ואז הייתה מישהי ששאלנו אותם, והיא אמרה שהכלב הזה שייך למישהו והוא כבר 3 ימים בחוץ. באותו רגע הבנו שמשהו לא בסדר, אז החלטנו להתקשר ל-106. מי שלא יודע, 106 זה המוקד העירוני של ישראל כדי לדווח על מקרים של בעלי חיים. אחרי כמה דקות שהתקשרנו, ענתה לנו מישהי והסברנו לה מה קרה. היא אמרה שתשלח לנו מייל כמה שיותר מהר. באותו הזמן שדיברנו למוקד עברה מישהי ושאלה מה אנחנו עושות. הסברנו לה שיש פה את הכלב המשוטט ושהתקשרנו ל-106. האישה אמרה שאין צורך להתקשר ל-106 ושהיא מכירה את השכנים והכלב שלהם. באותו רגע שאמרנו לה את זה, דלכה השכנים ואמרה להם שהזמנו להם 106. כמה דקות אחרי זה הניידת הגיעה והאיש ראה את הניידת. הוא ישר בכוח הכניס את הכלב הביתה. ישר שהניידת חנתה ליד הבית, הכלב פרע בתוך הבית. הניידת לא הייתה יכולת עם זה כלום כי הכלב בתוך הבית. הם אמרו לנו שתודה שדיווחנו והם תקלו בזה בהמשך. זהו, זה היה הסטורי טיים. אני באמת עשיתי את הסטורי טיים הזה רק בשביל להעלות מודעות. אם אתם נתקלים בסיטואציה כזאת, תמיד תדווחו, כי זה יכול להציל את החיים של הבעלי החיים. ובאמת כל מי שרואה את הסרטון הזה, תעשו לייק, תשתפו, תעשו תגובה, שיגיע לכמה שיותר אנשים שנוכל להעלות את המודעות. וזהו, זה היה סטורי טיים, ביי.